מה המצב? מוצ'ס אוס. אוס, מוצ'ה. מוצ'ס אוס. התקשר אליי חבר, אומר לי, ג'ומביאל, מה לדעתך לנגן את ליידי בירד? קטע של צ'ארלי פארקר. אמרתי לו, יאללה, בוא ננגן את ליידי ציפורה. ואז הזכיר לי שיר שנקרא ליידי ציפורה. לא, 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 לא. שיר של להקת החיפושיות או להקת הביטלס. מה שנקרא חסרי הקצב או להקת החיפושיות. ואני אומר לעצמי, ג'ומביאל, מה נסגר? מה נסגר איתכם, אנשים? מה נסגר? בכל אופן, פתחתי פרויקט מ-2013, ואמרתי לעצמי, יש דברים שאסור לוותר עליהם. שיר קצת עצוב, אבל יש דברים שפשוט צריך לגמור איתם, כי אם לא, הם יישארו לך בראש כמו זבוב. כמו חציל, תחשבו שאתם הולכים עם חציל בתוך הראש. אחים אני מניח, אוי! על קבר מלובן, זה השיר לאמא שלי, כפר עליה זל. אשקט אותיות הדפוס, קיצור, אין לוותר, שהוא עובר את המפתח. זהו, זה מתחיל להגיע לאיזה כיוון, ואני אומר לעצמי, ג'ומביאל, מה נסגר איתך? אתם איתי? בכל אופן, התחלתי לעבוד על זה. שיהיה לנו שבוע טוב. תקשיבו לשירים שלי כבר, נעשה איזה הופעה ביחד. אוי.